ביום הזיכרון, עלינו כחברה שמשלימה עם השכול ומנסה לכאוב אותו באופן מסודר, בחולצות לבנות, בעמידה זקופה והראש שמות. אני כועסת ביום הזיכרון וכואבת שלמדנו לקבל את העובדה שהמוות נמצא בחצרות בית הספר שלנו. אני כועסת עליי שלא כואב לי מספיק. אני כועסת עלינו, שורות של אנשים עומדים, נידונים למציאות שנגזרה עליהם, לאובדן. וכולנו עומדים ומנסים להתמודד הכי טוב, ועסוקים כל כך בהתמודדות עם הכאב, כאילו היה גזירה. לוקחים את הכאב בשתי ידיים, חולמים כאב, חיים כאב, ואני רק כועסת על היכולת האנושית לקבל כל מציאות ולחיות בה, לקבל כל זוועה ולהכיל אותה בסדר היום שלנו ולתזמן את הזיכרון. ואני כועסת שאנחנו כואבים את מה שכבר עבד, ולא צועקים, צורכים, שדי לנו לאבד, לא מבינים שיש לנו אחריות היסטורית. יובל יקותיאל, תלמידת י"ב.